אתם אולי חושבים שאתם בני אדם חופשיים, אבל באמת אתם מרגישים את החופש הזה? לא נראה לי. כשילד קטן בגן נחשף למשהו רע שקורה בעולם, אז מה אנחנו עושים? מה בני אדם עושים? אנחנו בעצם אומרים לו ממציאים לו סיפור בעצם. למה יש אנשים רעים, למה הדבר רע קרה, ובעצם אנחנו אומרים להם שהעולם כולו ורוד וקשת בענן, ועם הזמן אנחנו גדלים, מתבגרים, ואנחנו מגלים שזה לא ככה כמו שאמרו לנו. העניין הוא שהעולם הזה שאנחנו רואים, איך שאנחנו מתבגרים ולומדים, זה גם לא העולם האמיתי. אתם מתעוררים בשעה שאומרים לכם, הולכים לאן שאומרים לכם. זה מתחיל מגיל קטן, אתם הולכים לגן, כל אחד הולך לגן, הולכים לבית ספר, כולם הולכים כמו עדר, אחרי זה לצבא, אחרי זה לעבוד במלצרות, לימודים. כל הזמן מסלול כאילו שכתבו לכם אותו כבר, אתם רק צריכים לשחק בו. ואם אתם כאלה אנשים חופשיים, אז איך זה הגיוני שיש בני אדם שמחליטים מה אתם תעשו, מתי תעשו, בעבודה שלכם? אתם לא באמת יכולים באמצע היום פשוט ללכת לים, לעשות מה שבא לכם באמת. תמיד יש לכם מה לעשות, תמיד צריך להשיג כסף. וזה בעצם המטריקס. המערכת הזאת שמה אתכם איפה שהיא רוצה. בשביל המטריקס אתם פשוט מאוד, אתם רק הדלק. אתם עושים מה שהמערכת הזאת צריכה. ואתם אפילו לא שואלים שאלות. ואתם לא מרגישים שאתם כלואים, כי אתם לא רואים את הכלוב הזה שיש מסביבכם. וזה גם למה אתם לא תוכלו להשתחרר ממנו אם אתם לא תראו אותו. וזה למה אני פתחתי את הערוץ הזה בעצם. אני רוצה להראות לאנשים את מה שאני רואה, איך שאני רואה את העולם, ולקבל אולי קצת יותר חופש, לראות קצת איך העולם באמת עובד, ולא רק מה שהתקשורת מראה לנו. המטריקס משעבד אתכם. אתם אולי חושבים שכן, אני יכול לבחור מה אני אעשה בחיים, אבל בסופו של דבר אתה תמצא את עצמך עובד בשביל המטריקס. אתה תמצא את עצמך מקדיש את מרבית החיים שלך בשביל המטריקס. ואני יודע שזה נשמע קודר ומפחיד, אבל תמיד תזכרו שלאף אחד אין שליטה עליכם, אלא אם כן אתם נותנים לו את השליטה הזאת. אנשים היום הם עבדים מודרניים, יש להם מנטליות של עבדים. ברגע שאתם תשנו את המנטליות שלכם, ברגע שאתם תראו את המטריקס, אז אתם תוכלו לצאת ממנו. ויהיה לכם באמת חופש, אתם תראו איך העולם באמת עובד, וזה תהליך ארוך, וזה תהליך שהוא די קשה, אבל אם תצטרפו אליי, אנחנו נלך ביחד, אני אראה לכם מה שאני יודע על המטריקס, אני אתן לכם חיים יותר חופשיים, יותר שקטים, בלי שעבוד. אז אם תיתנו לי צ'אנס, אני יכול להראות לכם דרך חיים שהיא קצת שונה, שאני מאמין שהיא הרבה יותר טובה לכם, הרבה יותר חופשייה. אני אראה לכם שהחיים הם קצת אחרת ממה שחשבנו, אני אראה לכם את האמת על החיים, וזה תהליך שהוא לוקח זמן, זה לא רק בסרטון אחד אפשר להסביר את כל העניין הזה, ואם אתם מבולבלים עכשיו זה בסדר גמור, אתם לא אמורים להבין כל כך מהר. ואתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי, ואני אעלה סרטונים מדי תקופה. והשאיפה שלאט לאט אתם תשנו את הצורת חשיבה שלכם, תראו את המטריקס, תוכלו קצת לצאת ממנו, והחיים שלכם יהיו יותר טובים. ביי.